וגם אמרתי לכם, הרבה עושים את זה לא מרשעות. הם לא מאמינים. הנה יש אחד חבר כנסת עכשיו, קוראים לו יובל שטייניץ. הוא שר בממשלה. יובל שטייניץ, קפצו עליו השבוע כל החרדים. קטלו אותו. למה? הוא בן אדם, אני אומר לכם, למרות שהוא כופר, הוא לא דתי, הוא בן אדם מאוד מאוד ישר. מאוד. במה שהוא מאמין, הוא ישר כמו סרגל. רק מה, צריך להזין אותו את החומר מחדש, הוא מאמין בשטויות. אז הוא אמר השבוע, אני אוכל חמץ בפסח. אחד הרעיונות, הוא אמר את זה. אז הוא פגע ברגשותיהם של הדתיים. אז קפצו עליו חברי כנסת, עיתונים חרדים, קטלו אותו. למחרת הוא בא, אמר רבותיי, אני מצטער, לא רציתי לפגוע באף אדם, אני לא בן אדם דתי. מה אתם רוצים ממני? מה, אני הצערתי שאני דתי? לא. אני, מה, אתם לא יודעים שאני חילוני? מה? מה חשבתם שאני שומר שבת? אני בן אדם חילוני. זו האמת שלי, ואני חי כחילוני, וחילוני, חלק מהחילונים אוכלים חמץ בפסח. אני לא מבין, מה אתם רוצים ממנו? לפחות הוא ישר, או לא צבוע, דאבל פייס, פנים כפולות, בעל חיי חינוך ארמומי כדי למצוא חן בעין. אומר לך את האמת בפנים. במקום לצוק ולנבוח ולצרוח, שב איתו, תבוא בוא נשב, אני אראה לך שהתורה היא מן השמיים. כי להבדיל מהרבה אחרים, הוא גם יסכים לצפות. איך אני יודע? אני לא מכיר אותו אישית. איך אני יודע שהוא ישר? פשוט מאוד, ראיתם את הסרט הרצל והציונות? חצי שעה מהרעיונות שם ראינו אותו. חצי שעה הוא הגן על הזכויות של החרדים. בזמן שהוא בכלל, בכלל חילוני הדוק. אין שום קשר בינו לבין הדת. למה? כי הוא אמר, בכל מדינה אחרת, לדת יש זכויות. רק פה רומסים את הדתיים. איזה מין דמוקרטיה? הוא דיבר מהצד של הדמוקרטיה. הוא דיבר בעד החרדים יותר טוב מכל מה שחבר כנסת חרדי דיבר אי פעם. והוא בכלל אומר לך, אני אוכל חמץ בפסח. למה? כי הוא אמר, יש לנו חוקי הדמוקרטיה, קיבלנו את הדמוקרטיה על עצמנו. דמוקרטיה יש זכויות לכל מגזרי הציבור, נכון? למה רק לחרדים אין זכויות? למה כל הזמן מכפישים אותם? למה כל הזמן נלחמים בהם? הרי יש להם גם זכויות. הנה, תראה, בשוודיה קרה ככה, כולם קיבלו את זה. פה ככה רוצים לשחוט אותם. הוא הביא דוגמאות. הוא דיבר בעד החרדים. למה הוא דיבר? הוא לא חרדי. אם תשאל אותו, אתה רוצה מדינה עם חרדים או לא, הוא יגיד, רוצה מדינה בלי חרדים. אני מעדיף שכולם יהיו חילונים. אבל מה, עכשיו שקבענו שיש חוקי הדמוקרטיה וגרים כאן חרדים, רק בגלל שזה לא מוצא חן באידיאולוגיה שלי, אז מה, אני אשבור את חוקי הדמוקרטיה בגלל שאני לא אוהב אותם, או שאני שונה מהם? שומעים? נקודה רבותה, הבנתם את הנקודה? זה היושר שלו לפי מה שהכילו אותו. זה יכול להיות שהוא בכלל תינוק שנשבע, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו, מה, הוא היה בישיבה? אבל אחד כזה, דרך אגב, בשעה שעתיים שיחה, אין לי בכלל ספק אם אני יושב איתו שעה, שעתיים, שהוא המום. המום. הנה, ישבתי עם אמנון לוי, פנים אמיתיות, מערוץ 10. ראיין אותי שעה וחצי. Pure atheist, לא? כן, pure atheist. 30, הוא אומר לי, איך, באמצע הרעיון, יש לי את הרעיון מצולם. את כל הרעיון גם אנחנו צילמנו, לא רק הוא. איך שהתחיל הרעיון, הוא אומר לי, אין לך מה לנסות שכנע אותי בכלל. אני כל החיים שלי אתאיסט. בן אדם קרוב לגיל 60 להערכתי, כל החיים שלו הוא חילוני גמור, אתאיסט, יש חילוני ויש חילוני. יש חילוני מאמין מסורתי, לא שומר, ויש חילוני אומר לך לא מאמין בכלום, לא בבורא, לא בתורה, לא בכלום. והוא ככה בא אליי, אומר לי, אני הייתי כתב בניו יורק לחרדים, הייתי בוישניץ, הייתי במונרו, הייתי בסאטמר, אני עושה תוכניות, אני נפגשתי עם כל הרבנים, כולם דיברו, אין חמל בזבז את הזמן. אני אתאיסט. תוך כדי הרעיון, אני ברוך השם למדתי טוב שפת גוף, ואני תמיד כשמדבר עם בן אדם, אני כל תנועה שלו כבר יודע מה הוא חושב, בגלל התנועות שלו מסגירות אותו, הוא לא יודע, זה בא מהתת מודע. אחרי בערך שעה שדיברנו, פתאום קלט אצלי אצלו, שהייתה אצלו נקודת שבירה. אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. הוא אמר לי, אתה צודק. התפלא, שכאילו, עכשיו, הרגע. אומר לי, אתה צודק. שלושה ימים אחרי, מצאו אותו בקבר של צדיק, קורא תהילים עם כיפה על הראש.
בכל הארץ בפייסבוקים. שומעים כזה דבר? למה? יכול להיות שיש לך, הרבה מהחילונים האלה, יש להם נקודת אמת של עצמם. הם לא מוכנים לשבור, לעבור על האמת שלהם. אתה יודע כמה פעמים חילוני, אמרתי לו, תלחץ ליד, תבטיח לי. הוא לא הסכים ללחוץ יד. אז מה אתה מפחד? אומר, אם אני לוחץ לך יד, אני לא אוכל לחיות עם עצמי. אבל מה, אני לא אהיה שם לראות. אתה יכול לשקר אותי, אני לא יודע אם תעשה או לא. הוא לא הסכים ללחוץ יד. למה? באמות המידה שלו, יש לו יושר מסוים, והוא אומר, אני לא עובר על החוקים של עצמי. אז בעצם מה אתה מבין? שהמחשב הוא בסדר, רק צריך להזין אותו בחומר הנכון. חסר לו חומר. המחשב עובד נכון, אבל חסר לו חומר. תכניס לו עברית. אינסטול. תכניס לו כמה אפליקציות. תעשה לו דאונלוד שניים, תנקה את הווירוס, והכל בסדר. רבותה, אני רק רוצה להזכיר לכולכם, בשישי ליוני, למניינם, יש לנו ערב גדול בקיסריה, הרב גרוסמן מגדל העמק, הרב גרזר, אנוכי, אני גם כן יהיה שם. יש שם זמר ששמעתי שהוא חזק מאוד, ראיתי גם קטעים שלו, אלבז עם תזמורת רצינית, הוא בא משהו רציני מאוד. יהיו שם בקהל הרבה מפורסמים, כל מיני שחקנים, זמרים, ספורטאים, בעזרת השם, שמתחזקים מאוד מההרצאות בזמן האחרון. הולך להיות ערב של קידוש השם, שכנראה לא היה דוגמתו. אז כל אחד, נא להזדרז, יש כרטיסים במחיר סמלי, גם מחלקים 5 דיסקים לכל אחד בכניסה חינם, עם 30 הרצאות על כל אחד. מי שלא יכול לשלם את הכמה שקלים האלה שמחייבים על כרטיס כדי לחסות את האירוע, יכניסו אותו גם בלי לשלם. זה לא המטה, זה חלילה, לא למטרות ביזנס, רק מנסים לחסות כמה שרק אפשר מעלות המקום. אם אני זוכר נכון, המקום שם עולה, אני חושב, 100,000 שקלים ללילה לסחור אותו. רק לסחור אותו, ויש עוד הבטחה, וכל מיני הוצאות, ופרסומים, אני לא מבין בזה, אני לא מעורב בצד הכלכלי שם, אבל בעזרת השם נמלא אותו, נעשה קידוש השם, נמסור מסר לכל העם, אנחנו מקווים מאוד שיהיה כזה אירוע, שיבואו גם אחרים בעקבותיו, גם כן בעשרת ימי תשובה מתכננים לעשות משהו, נא להזדרז, יש בדף פייסבוק שלי את כל הפרטים, מי שרוצה לרכוש כרטיסים, עכשיו זה הזמן, תודה רבה, חג שמח לכולם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.